דוגמה מספר 2. נחפש את הנושא מנהגי אנשי ירושלים. שלב א', נקליד את 3 המילים מנהגי אנשי ירושלים. לא נמצאה כל תוצאה. בואו נחשוב למה. שלב ב', נשפר את השאילתה ונקליד במקום מנהגי את המילה מנהג עם קידומות וסיומות דקדוקיות. זאת כדי לקבל צורות מגוונות, כגון ומנהג, ומנהגי, מנהגם וכדומה. הפעם קיבלנו 12 תוצאות. שלב ג', נשאל את עצמנו, האם הביטוי מנהג אנשי ירושלים חייב להיכתב בצמידות של מילים? אולי יש ספרים שכתוב מנהגם של אנשי ירושלים. לשם כך, קיימת האפשרות של מרחקים בין המילים. נכתוב את המספר 5 במשבצת המרחקים שבין טור 1 לטור 2. קיבלנו 72 תוצאות. הסבר. כאשר כתבנו את המרחק של 5 מילים בין מנהג לאנשי, ולא כתבנו מרחק בין אנשי וירושלים, משמעות הדבר היא שהביטוי אנשי ירושלים יופיע בצמידות, והצורה מנהג תופיע במרחק של עד 5 מילים מהביטוי אנשי ירושלים. המסקנה, יש לתכנן היטב כיצד ומתי נסמן מרחקים בין הטורים. לדוגמה, אם נחפש את הנושא של מקומות בבית הכנסת, הרי שנבקש את הביטוי בית הכנסת בצמידות, אולם את המילה מקום או מקומות נבקש במרחק מסוים מהביטוי בית הכנסת. שלב ד', נוסיף לחשוב. יתברר שנוצרה בעיה קטנה. כידוע, המילה מנהג מקורה מהשורש העברי נהוג. שורש זה יכול להכיל מאות צורות שונות, כגון נוהגים, נוהגין, נהגו, ינהגו, לנהוג וכדומה. על ידי הוספת קידומות וסיומות למילה מנהג לא נקבל את כל הצורות השונות. לצורך זה קיים כלי מיוחד המאפשר למשתמש לקבל את כל הצורות השונות הנגזרות משורש כלשהו. לכן, בדוגמה שלפנינו, נכתוב בטור הראשון נהוג, זוהי צורת השורש, ונלחץ על המאפיין שורש. קיבלנו 78 תוצאות. מסקנה, כאשר אנו מחפשים מילה בעלת משמעות של פעולה, כגון שמר, הלך, גילה וכדומה, רצוי להשתמש במאפיין שורש. הערה חשובה, הרחבת המילה לצורותיה השונות על ידי שורש עלולה להציג בפנינו גם צורות רבות לא רלוונטיות, ולכן בדרך כלל כדאי להשתמש בשורש כאשר אנו מצרפים אליו ביטוי נוסף אשר יגרום לצמצם את מספר הצורות הלא רלוונטיות. לדוגמה, בחיפוש של הנושא הליכה לבית הכנסת, נבקש את המילה הלך עם שורש בצירוף הביטוי בית הכנסת. שלב ה', לעתים מילים מסוימות כתובות בכתיב חסר. לדוגמה, במקום ירושלים כתוב בטקסט ירושלם. בכדי לקבל גם את צורות הכתיב החסר, יש לכתוב את המילה בכתיב המלא וללחוץ על המאפיין כתיב מלא לוחסן חסר. קיבלנו 90 תוצאות. הערה, בספרי התנ"ך, בגלל הניקוד, המילים מופיעות פעמים רבות בכתיב חסר, ולכן כשאנו מחפשים בתנ"ך, יש להקפיד לרשום את המילה בכתיב מלא, ולבקש לקבל גם את הכתיב החסר. שלב ה', כדי לקבל תוצאות נוספות, נוסיף קידומות דקדוקיות למילה אנשי. קיבלנו 106 תוצאות.